אתה עושה פה? היום אני קופץ עם מטוס, 12,000 פיט. עושים את זה פעם בחיים, הולך למשהו מטורף. I love everyone watching this, it's gonna be crazy. Yeah, we'll be bye. Thank you, God. איזה נחיתה. דברים כאלה, אני בשוק מה שעשיתי. איזה נוף, איזה מהירות. וואו. באמת, הכי טוב להתחיל 21 ככה. אלוף, שלום.